כשהגלים מתחזקים, חזקים מתגלים. ואצלנו בענף לא חסרים גלים. מי שעובד איתי יודע שהוא VIP במנור המבטחים, ואם הבטחתי משהו, זה יקרה. מבחינתי, האתגר הוא כל הזמן להמשיך ולחדש. ואני פריקית של להיות מותקנת ולנצח איפה שרק אפשר. שותפות אמיתית, מבחינתי, זה להיות איתכם בכל רגע. אני איתכם באש ובמים. כל מי שעובד איתי יודע שאני לא מקבל לא כתשובה. סוכן או סוכנת שעובדים איתי מקבלים רמה אחרת של שירות. אני דואגת להם, אני מתמרצת אותם, אני מלמדת אותם. אם עדיין לא הבנתם למה כדאי לכם לעבוד איתי, אז בואו. בואו. בואו לעבוד איתי. בואו ניפגש. פשוט תבואו.